אם באים למאורה, היום אנחנו באמת. מציירים חברים. למה? כי אנחנו חברים, ככה זה אצלנו. אנחנו מציירים את מה שאתם מבקשים, או מה שטרנדי עכשיו. בעיקר מה שטרנדי עכשיו. שלום לכולם, פרק של חברים, בגלל בקשה של צופה שלנו. אז תודה רבה, תמשיכו לכתוב לנו בתגובות, מה אתם רוצים שנצייר, ואיך ולמה וכמה. מי מתחיל היום? מי מתנדב? אני רוצה. וואי, אתה יודע שאני שונא את כל השחקים שמוחאים כפיים כמו עדן, נגיד, עדן בדוק אחת כפיים, כאילו, קל, קל. אז עדן מתחיל. אז עדן מתחיל. מוחא כפיים זה העניין, זה מוכיח שאתה צופה אמיתי של פרנדס. אני חובבת פרנדס גדולה, ראיתי את כל הסדרה הזה 1000 פעם, ויש את הסצנה שהבנות באמת יושבות שם עם הסמלות קלה, מבועסות, וזו סצנה נורא נורא מצחיקה. אז החלטתי לקחת אותה. לקח לי 1000 שנה לצייר את זה, כי כל פעם שיניתי משהו וכל פעם עשיתי, זהו, לא יודעת מה להגיד עוד. זה משהו על הסצנה, מה קורה שם באמת? אני זוכרת פשוט שהם ישבו כאילו, הם היו ממש בבסו מאיזה משהו. אתם רוצים אני אספר לכם? כן, אני חושבת שמוניקה אז הזמינה את המקום לחתונה או משהו כזה. מה שקרה זה שפיבי הייתה בהיריון, ורייצ'ל הייתה בדיכאון כי התחילה עם איזה מישהו, והוא כל הזמן סינן אותה וזה, כולם כדי לשפר את המצב רוח הלכו למדוד שמלות קלה, זה כאילו היה הקטע, כאילו זה ירים להם את המצב רוח. ואז הם ישבו בסלון, פתאום הם שמעו דפיקות בדלת, והם אמרו בוא נעשה קטע, בטח זה הבנים. ואיך שכאילו היא פתחה את הדלת, רייצ'ל פתחה את הדלת והיא עושה כזה, I do, ומולה החבר הזה שהיא איתה בקטע. כולו מבועל כזה, עוד דפק, ישר דפק משם ריצה, זה היה כאילו הקטע המדובר. אבל יצא לך עצבני, מאוד אהבתי. האמצעית הכי יפה. רייצ'ל. באמת, דווקא אותה אני הכי פחות אוהבת, יצא לי לדעתי פיבי יצא הכי טוב. תודה רבה, עדן. תורך נריה. טוב, אז אני עשיתי מלא ריסרצ' הפעם, מלא ריסרצ' וממש ראיתי את הפאקינג פרק כדי להבין מה אני הולך לצייר. ואני החלטתי לצייר את הסצנה עם המכנסי אור. אוי, זה סמלה. אה, איזה פרק מדהים. שרוס התייעץ עם ג'וי מרחוק, מה לעשות? הוא כאילו החליט שהוא עושה איזה משהו שהוא לא עשה אף פעם כל יום או משהו כזה, ובאותו זמן זה היה ללבוש מכנסי אור. והיה לו ממש חם, והוא הזיע במכנסי אור, והוא היה באמצע דייט בבית של בחורה. וזה התחיל לעשות רעשים, כל השפשופים האלה של המכנסי אור, אז הוא פשוט רץ לשירותים, והוא הוריד את זה, ואז הוא ניסה להרים את זה חזרה, וזה לא עלה. אז הוא התקשר לג'וי, לא יודע מה לעשות, וג'וי, גאון, מי שיש לו חבר כמו ג'וי, ומתקשר אליו ברגעים כאלה, אוקיי? הוא מתקשר לג'וי. ג'וי אומר לו, שים איזה טלק, שים איזה טלק או משהו. אז הוא חיפש לה בשירותים וזה, מצא טלק, שם טלק. ניסה להרים, לא הלך. אז ג'וי אומר לו, שים איזה לושן, שים איזה... שם לושן. וזה לא עבד. וואי, אם זה הכל כנראה, אם היית מישהו בא לך הביתה ושם לך ויצא לך ככה מהשירותים כאילו. עמית, עזוב, בוא לא נפתח את זה. בוא לא נפתח את זה. אתה אמרת בוא לא נתפזר. אם זה היה קורה לך. סליחה, ג'וי אמר לו, הגיע לי הפיצה או משהו, אז בהצלחה. אתה עושה אותי ככה. אבל סצנה טובה, סצנה מצחיקה, אני אהבתי אותה. איי, תודה רבה, נהיה. כפי שאתם רואים, חתמתי. נייס, נייס. לא, זה יצא חריף ביותר. כן, יצא חמור. וואי, תקשיב, זה יצא ממש חזק. וכאילו, עד רמת הפרטים של השיער ברגליים, שזה גדול, ורואים שזה רוס. כאילו, גם שלא ציירת אותו אחד לאחד, עדיין מבינים שזהו. זה ממש מגניב. כן, זה בהחלט סצנה בלתי נשכחת. אני חייב להוסיף. שנריה סוף סוף תחותם, והחתימה שלך נראית פגז. יושב טייט. תודה רבה, נריה. תודה רבה. ולנטינה, are you ready? תמיד. אז אחרי הרבה שיחות עם עדן, החלטנו על סצנה שפיבי החליטה שאימא שלה זאת חתול. כן, אני גם לא רואה כל כך, אז ראיתי את הפרק, אמרתי, יאללה, נראה מה אני מציירת בכלל. לקחתי את זה לכיוון גם טיפה יותר מצחיק, עשיתי את החתול עם פרצוף של גרם פיקט, כזה. את התניין. זה היה פרק מאוד נחמד, כאילו,
די זרם לי, כן. כן, לגמרי. תראו, נראה שד, החתול הזה נראה פשוט שד, כאילו. זה הקטע, להכניס קצת עניין לתוך הסיפור הזה, כי זה הייתה סצנה די כזה... טוב, רואים את התחת של החתול. זה משהו מעניין. וואו. מגניב. ממש עשית את הרקע. חבר'ה, שתבינו, היא לא צפתה לעולם בחברים. לא, ראיתי אולי שתי פרקים מהעונה הראשונה, שתיים, שלוש, גג, ואז פשוט עזבתי את זה, אז נטו נכנסתי לראות פרק מאוד ספציפי, בשביל המידע הכללי. הכיוון אחר שרצית לקחת ושינית אותו. אהבתי את זה גם שזה אנימה ממש, כאילו, זה אנימה ממש מגניבה. זה אנימה שהייתי רוצה לראות, כאילו. אבל הייתי רוצה לראות את חברים באנימה כזאת. חד משמעי. כן, יכול להיות שזה היה יותר מעניינים כבר. כן, אבל זה היה... פוט זה לאושן, פוט זה לאושן. וואי, אם זה היה ביפני... בלד אלה בלד, בלו בלה בלד. יואו, זה... עם הספיישל אפקט של ה... שעושים את כל האפקטים באנימות, זה יכול להוסיף מלא לדעתי. וואו, כן, זה היה סובר. זה קצת אבל יצא לך משהו אמריקאי, יש לך כאילו האף כזה, יצא האף של... בתווי פנים של האישה, כן. נכון? כן, בתווי הפנים של... אבל עדיין זה... זה מקסים. היא אמריקאית בכל זאת, תודה. אני לא מפסיקה להסתכל על השיער, איך זה אשכרה, נראה לי כזה מבריק. זה מאכיל אותי כאפו, כאילו. כן, כן. רמה גבוהה, ולה, תקשיבו, זה לא... תודה. זה לא ככה, לא ככה. גם הרקע, כאילו, היא אשכרה שמה, כאילו, אני מזהה את המקום. מדהים. טוב, תודה רבה לוולנטינה. ועכשיו, האחרון חביב, מסדרות, שנראה כל הזמן מפריע לדבר. צ'וצ'ן! צ'וצ'ן! אז אני לקחתי את הסצנה שרוס קנה הספה, והוא פשוט היה קמצן מדי בשביל לשלם על הובלה. אז הוא פשוט אמר לרייצ'ל ולצ'נדלר, בואו, אתם סוחבים איתי את הספה הזאת יד לבית. פשוט צחו, אני לא יודע איך לא ציירת, אני פחדתי לרגע שכאילו מישהו יצייר את זה, אבל אמרתי, אני גם רציתי. וזה פשוט סצנה שכאילו אני רואה אותה ואני אומר, בוא נה, יא קמצן, שלם על הובלה, ובסוף כאילו הם הגיעו לחדר מדרגות וניסו להרים אותה, וזה הגיע למצב שהיא נתקעה, והוא פשוט מתחיל לצוק להם, פיבט! פיבט, תטו אותה, תטו את הספה. עד שבסוף היא פשוט נשברה, או שהורידו אותה לשתיים, אני לא יודע מה קרה לה, והיא נהרסה לו לגמרי. בגלל זה אני הכי אוהב את רוס, כאילו, רוס מבחינתי הוא... זה פרק מעולה. טוב, זה יצא מאוד מצחיק. Thank you very much. This is what me. אתם יכולים לראות את הראש של רייצ'ל שם מהצד. חזק, זה גם ממש דומה לו. Thank you, thank you. כן, זה הכי דומה שהיה עד היום, כאילו, בפרק הזה. כל הכבוד שושן, כל הכבוד! אמרתי, אני אעשה אותו נאמן למקור, אני לא אשחק יותר מדי. עשית הפעם גם טכניקה קצת אחרת, שמת קצת קווים. כן, אמרתי, אני אשחק עם זה קצת, ובאמת שיניתי את הטכניקה שלי. זה נראה מעולה. עליתי מעל יכולותיי, ושמח שאהבתם. Appreciate it. כן, שושן, אתה צריך... אני רואה שכולם משתפרים, ושושן עושה את השיפור הכי גדול, שושן יקבל מדליה בקרוב. אתה רוצה כוכב ליד השם, שושן? כוכב ליד השם? שים לי וי כחול. אבי, תן לו כחול, מגיע לו כחול. לפחות פה יהיה לי וי כחול. אחרי 12 פרקים. באינסטגרם לא, שפה יהיה לי וי כחול. וי כחול זה מה שעושה לך את זה. תודה רבה, צ'וצ'ן. טוב, תודה רבה, ולרשום בתגובות מה לצייר בהמשך, ולפרגן לכל הקאסט שלנו באינסטגרם, בפייסבוק, בכל מקום אפשרי. ו... כן. וזהו, אני חושב. אז תודה. יאללה, ביי. להתראות. ביי ביי. ביי ביי.